שאלה 14. בקופסה יש שלושה כדורים ושתי קוביות. נורית מוציאה באקראי וללא החזרה שלושה פריטים מהקופסה. מה ההסתברות ששני הפריטים שישארו בקופסה הם קוביות, הם קוביות? אז כדי שישארו רק קוביות, כמה פריטים יש לנו בקופסה? שלושה כדורים ושתי קוביות. כלומר, יש לנו חמישה פריטים. אם אנחנו רוצים שישארו אחרי שלוש הוצאות, יישארו שני פריטים, שתי קוביות, אז אנחנו צריכים להוציא שלושה כדורים, שלוש הוצאות, שיהיו הוצאה ראשונה כדור, הוצאה שנייה כדור, הוצאה שלישית כדור. כן? ואז הוצאנו את שלושת הכדורים ונשארנו עם שתי קוביות. אלא מה? שזהו נקראת הוצאה ללא החזרה. מה זה הוצאה ללא החזרה? בואו נראה. בפעם הראשונה, כשאנחנו באים להוציא כדור, להוציא פריט מהקופסה, ההסתברות שנוציא כדור זה, יש לנו שלושה כדורים מתוך חמישה פריטים. אחר כך בהוצאה השנייה, מה ההסתברות שנוציא כדור? הפעם כבר אין לנו שלושה כדורים, כי בפעם הראשונה הוצאנו, בפעם הראשונה, זו ההוצאה הראשונה, הוצאנו כבר כדור אחד, נשארו בקופסה שני כדורים. וכמה פריטים יש בקופסה? כבר אין חמש, כי הוצאנו כדור ונשארו שני כדורים ושתי קוביות. אז ההסתברות להוציא כדור זה שני כדורים מתוך ארבעה פריטים בקופסה. אנחנו מגיעים להוצאה השלישית. כמה כדורים נשארו בקופסה? אחד. כי הוצאנו בפעם הראשונה כדור ובפעם השנייה כדור. כמה פריטים יש בקופסה? שלושה פריטים. כן? כי נשארו כדור אחד, שתי קוביות. אז ההסתברות להוציא כדור זה אחד. כדור אחד יש מתוך שלושה פריטים שבקופסה. כאשר אנחנו נעים על העץ, בסך הכל עושים כפל. ההסתברות שזה יקרה, שיצאו שלושה כדורים, כלומר שישארו שתי קוביות, זה כפל ביניהם. 3 כפול 5, 2 כפול 4, 2 חלקי 4 כפול שליש. 3, 2 כפול 1 זה 6, להיזהר, אנחנו עלינו ליפול פה, לא לקפוץ ישר. 5 כפול 4, 20. 20 כפול 3, 60. יש פה 6 חלקי 60? אין. למה? כי אפשר לצמצם ב-6, זה 1 ופה 10. זה עשירית, התשובה היא 1.